תעל המגיד מדובנה ואומר, ריבונו של העולם, מה זה צריך להיות? אתה רוצה לתת ליהודי לעלות באמונה, אתה מרביץ למצרי, איזה הוגנות יש כאן? תשמע, אני אפוצץ אותו כדי שאתה תתחזק. כאילו, מה אני אשם? מה אתה מרביץ לי? אמר המגיד מדובנה, משל, למה הדבר דומה? משל, לאישה אחת שהייתה מנקת, אתם יודעים, היום יש כל מיני אפקות לתינוקות, יש רמדיה, רמדה, אני יודע מה, סימי לק, סימי אודם, סימי פודרה, סימי טל, לא יודע מה, בלבולי מוח. זה לא התקרב הרי בחיים למזון אין. לא קרב זה אל זה, הרבה תינוקות סובלים מלחות ובעיות בנשימה, זה בא כתוצאה מהדברים הללו. בחיים אין משהו שיכול להיות דומה למשהו שהקדוש ברוך הוא עשה. וזה נברא מפיצוץ, שלא תשכחו אף פעם. זאת אומרת, תינוק יונק מאמא שלו חלב, שיש בו את כל אבות המזון, בדיוק מה שצריך בתינוק, לא פחות ולא יותר. מי שזוכר בזמנו, רמדיה, היה חסר להם איזה שני ויטמינים כמדומני, ויש תינוקות שנהיו מזה חרשים, אילמים, עיוורים, יש כאלה שנפטרו מזה. אני זוכר את אותו ליל שבת, שיצאו אברכים עם מכוניות בשכונה, 12 בלילה, אברכים עם מגפונים. לא לתת לתינוקות לאכול רמדיה, סכנת נפשות. ככה. ככה היה בבני ברק, ככה היה בכל הערים, ככה בשכונה שלנו. אתם חושבים שמישהו יכול להעתיק את מה שהקדוש ברוך הוא עשה? חלומות בלילה. אמרתי, קטשופ הם יודעים לעשות, שיעשו טיפת דם אחת, נראה אותם. טיפת דם אחת, פרופסור הכי גדול בעולם, תייצר לי טיפת דם אחת. במכת דם היה דם, דם אמיתי, לא קטשופ, דם אמיתי. אבל הקדוש ברוך הוא יכול לעשות, השתבח שמו לעד. רבותיי, הייתה פעם דבר כזה, היה מציאות של מנקת. מה זה מנקת? האמא חולה, לא מרגישה טוב, אין לה חלב, לא מסוגלת. יש מנקת, משלמים לה כסף, היא מניקה את הילד. זה המשכורת שלה, קחי כסף, תניקי את הילד. וכך היה. אומר המגיד מדובנה, הייתה מנקת אחת, שנתנו לה איזה זוג הורים להניק את הילד שלהם. והילד היה יונק, ויונק, ויונק. ועם אחד הילד היה חולה, כאבי בטן, משלשל. צורח מכאבים, מתפתל. הלכו לרופא, אמר רופא, יש לי תרופה, אבל לילד אי אפשר לתת את זה, הוא תינוק. אם יתקבל את התרופה הזאת, החריפות של התרופה יכולה להרוג אותו. מה שכן, זה אפשר לתת למנקת לשתות את התרופה המרה הזאת, היא תשתה דרך החלב, זה יעבור לתינוק, הוא יבריא. באו למנקת, אמרו לגברת, הנה התרופה המרה. אני אשתה תרופה מרה בגללו? למה אני פריירית? למה מה קרה? לא אכפת לי אני לא מוכנה. אומר המגיד מדובנה, הלכו ההורים לבית הדין ואמרו לדיין, כך וכך העניין, הילד לא יכול לקבל את התרופה ורק המנקת, והיא מסרבת, מה הילד ימות? מה נעשה? אמר הדיין, אמר השופט, תביאו לי את המזרובה הזאת לפה. קרא לה, אמר לה, גברת, את מניקה אותו? אמרה לו, כן. שאל את ההורים, האם הילד הזה מקבל מזון אחר חוץ מהניקה? אמרו לו, לא. אמר לו, אם כך, אם לא תקחי את האוכל, את התרופה הזאת, אני אצווה לאסור אותך ולהלקות אותך מהמלקות. אבל מה אני אשמה? מה את... אמר לה, אני אגיד לך למה את אשמה. אם הילד הזה לא מקבל מזון אחר, הוא יונק רק ממך, זאת אומרת שאת הקלקול קיבה שיש לו, הוא קיבל ממך. אם הוא קיבל ממך את קלקול הקיבה, גם את צריכה לשתות את התרופה המרה. אם היה אוכל משהו אחר, יכול לתלות את זה בזה. אבל את, שעשית את זה, את תשלמי על זה. וכך היה. אומר המגיד מדובנה, זה אחד לאחד. המצרים אכן אשמים במה שאנחנו התקלקלנו. ויראו אותנו המצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה ויראו אותנו המצרים במדרש עשו אותנו רעים. הרי הם קלקלו אותנו, הם הפכו אותנו לעובדי עבודה זרה. אתם הפכתם את עם ישראל חס ושלום למרחק בינם לבין הבורא, אתם תקבלו מכות כדי להעלות את עם ישראל. זה היסוד שקודם המגיד מדובנה. רבי יעקב קרנץ עליו השלום, שהיה בדורו של הגאון מווילנה.